שלום וברוכים הבאים לפודקאסט לפרק את הטק. הפעם אנחנו מארחים אנליסט בכיר מבית השקעות אופנהיימר, את סרגי וסצ'ונוק. שלום סרגי. שלום אורי. אנחנו הולכים עכשיו לדבר על אחת הזוויות שאני הכי אוהב לראות דרכן את הטכנולוגיה, וזה שוק ההון. אנחנו נמצאים בתקופה שהגענו לשיא, גם בנסדק, גם במדדים האחרים, ואנחנו קצת מרקדים סביבו. ואנחנו נמצאים כאן איתך, סרגי, בשביל טיפה להבין, קצת יותר לעומק, מה קורה עכשיו, מה קורה עם החברות, מה קורה עם שוק ההון, לאן אנחנו הולכים, מה הצפי לשנה, שנתיים הקרובות. ונתחיל אולי ככה לשאול, למה השוק נתקע סביב השיא? עניין של שיא זה עניין יחסי, תמיד אפשר להגיע לשיא חדש, וכמה פעמים ראינו שהגענו לשיא והמשכנו לשיא עוד יותר גבוה. אבל אם לדבר על איך הטכנולוגיה עובדת ולמה זה עושה ביצועי יתר, בוא נסתכל על הכלכלה העולמית, שהיא בגדול, מסתכל עשרות שנים אחורה, הכלכלה היא בקושי צומחת, היא צומחת 2-3%, ומה שעומד דוחף את הצמיחה כלפי מעלה, זה הטכנולוגיה. אחר, זה לא רק בתחום הטכנולוגיה כקלאסי, התוכנה והשבבים, גם בדברים המסורתיים, אם אנחנו נסתכל על הרכב, אם אנחנו נסתכל על קידוחי נפט, אם אנחנו נסתכל על פיתוח תרופות, הכל קשור לטכנולוגיה, בנייה, ולמעשה הכוח עובר לחברות הטכנולוגיה, חברות שיש להן הרבה מאוד ערך מוסף להציע ללקוחות, והרבה מאוד קניין רוחני ופטנטים מאחורי זה, ובסופו של דבר רואים את המעצמה הזו הולכת ומתעצמת, וזאת הסיבה שהטכנולוגיה היא משיגה ביצועי יתר. זה כולל גם בארצות הברית ונכון גם בישראל. אפשר לדבר על זה גם יותר בהרחבה. הנושא שהיום מוביל את העליות הוא AI. נכון? זה הטרנד החזק. זה לא רק NVIDIA. AMD גם נמצאת בעסק. כל מיניות, הרבה מיניות שבבים נוספות משתתפות בחגיגה, וגם ענקיות הטק מציעות מוצרים חדשים שקשורים ב-AI. אתה יכול בבקשה לאפיין את מה גורם לטרנד הזה פשוט לא להפסיק לדחוף את העליות? כי AI עוד דחף את העליות בשנים קודמות סביב נושא הערים החכמות והבתים החכמים, ואז הגיע Generative AI, הבינה המלאכותית היוצרת, ChatGPT, NVIDIA, אבל זה לא מפסיק. אתה יכול להסביר למה זה לא מפסיק ואיזה חברות עוד נהנות מזה? אוקיי, אז קודם כל חשוב להגיד שמהפכת ה-AI, הבינה מלאכותית, יש כאלה שמשווים אותה למהפכת האינטרנט לפני 20 שנה. זה אחת ממנועי צמיחה משמעותיים מאוד, שעוד יישארו איתנו ואנחנו רק בתחילת התהליך. מה שקורה אבל עם שוק ההון, יש פערים מאוד מאוד גדולים בין המעשה, מה שרואים בפועל, והציפיות של המשקיעים והאנליסטים והציבור, מאותה מהפכה. אם נסתכל על מהפכת האינטרנט של שהגיע בסופו של יום, משבר הדוטקום בשנת 2000, אינטרנט זה אמיתי. אנחנו רואים, כולנו נהנים מהאינטרנט, מפירות של אינטרנט, האם זה בגלישה, חיפוש, סחר מקוון, רשתות חברתיות, אבל בשנת 2000 הדברים יצאו מהפרופורציות, המניות הגיעו לשווים מופקעים, ואנחנו ראינו גם את ההתפקחות והמפולת שבאה לאחר מכן. בתחום ה-AI הדברים נראים קצת דומים, כי באמת נכון לעכשיו, אם באמת לשים אצבע על חברות שקשורות ל-AI ב-100%, אין הרבה אופציות. יש את NVIDIA, כמובן שזו חברה שפיתחה צ'יפים שבהתחלה ששירתו את התחום הגיימינג, ואחר כך הגיעו לתחום הדאטה סנטר, והסתבר שזו הארכיטקטורה הכי מתאימה ליישומים של הבינה מלאכותית. ועכשיו, במצב הנוכחי, כל חברות הענן, חברות מה שנקרא הייפרסקייל, חברות ענקיות כמו גוגל, מייקרוסופט, אמזון, פייסבוק וביידו, כולם רצים לאותו כיוון וכולם קונים צ'יפים של NVIDIA, כי זו החברה היחידה שיש לה את הצ'יפים המתאימים. האם עוד כמה שנים זה יישאר אותו מצב, שהחברה תהיה במצב מונופולי עם ביקושים שעולים במכפלות על היצעים? אני לא בטוח. ואז אנחנו נראה באמת הגל הזה מתחלף, ואנחנו נראה גם ירידת מכפלים של NVIDIA ואולי גם הפגיעה בתוצאות.
ראינו כמה דברים, גם בעבר, ראינו מה קרה בתקופת הקורונה עם חברות הטכנולוגיה ומה קרה לאחר מכן. ואני חושב שרק אחרי שהגל הזה עובר, אפשר באמת לבדוק את הדברים בשטח, את הדברים האמיתיים, עד כמה באמת מהפכת ה-AI היא גדולה. אבל אני שוב חוזר ואומר, אנחנו רק בתחילת התהליך הזה. כרגע אנחנו נמצאים בתהליך של בניית תשתית ה-AI, ולאחר מכן אין ספק שיבואו חברות תוכנה בעיקר, שיכתבו על זה אפליקציות, ו-AI באמת ישרת את החיי היומיום שלנו. אנחנו מכירים כרגע את זה באמצעות ChatGPT, וכולם, רובם משתמשים בזה, אבל זה רק התחלה. אין ספק שיהיו מלא אפליקציות בכל מיני תחומים, שישרתו גם את הקהל המקצועי והארגונים, וגם את ציבור הרחב. אנחנו רואים, האמת, הרבה הבטחות שקשורות ב-AI, שמזכירות תקופות שבהן היו הרבה הבטחות, אבל ראינו שבפועל חלק גדול מההבטחות לא מתממש, חלק אחר מתממש אחרי פרק זמן מאוד מאוד ארוך. ראינו אפילו מהפכת הסמארטפונים, אפשר לומר שרק 10 שנים אחרי ההשקה של אייפון, ראינו באמת איך היא, הרבה טכנולוגיות הבשילו בתוך הסמארטפון. המצלמות נעשו ממש טובות, המהירות נעשה ממש טובה, וזה באמת יכול היה להתחיל שינוי באורח החיים, גם בשימוש הפרטי וגם בשימוש המקצועי. מצד שני, ב-AI, כולם רואים תוצאות כבר עכשיו. הרבה חברות מוקמות כדי לתת שירותים, ומיד מצליחות להראות מוצרים עובדים. יכול להיות שזה קורה פה הרבה יותר מהר מבעבר, ולכן אנחנו רואים את הזינוק ב-NVIDIA ובמניות נוספות שנהנות מהטרנד? אני לא בטוח. אני חושב שב-NVIDIA זה סיפור של בניית התשתית. כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים בתחילת התהליך שבונים תשתית. אפשר להשוות את זה לבניית תשתית האינטרנט או הולכת סיבים אופטיים מתחת לאוקיינוס האטלנטית. החברות שבנו את הסיבים האופטיים, שיצרו את הסיבים והניחו אותם, הם חלקם פשטו רגל. אבל אנחנו עדיין נהנים מהפירות של אותה מהפכה. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על use cases אמיתיים של AI, הם יחסית די מוגבלים, אני חושב. ב-ChatGPT אפשר לצייר איזה, לכתוב מכתב, אפשר לייצר איזה תמונה, אבל אין שימושים הרבה מעבר לזה. זאת אומרת, לא ראינו תהליכי פיתוח תרופות על בסיס AI, זה רק בהתחלה. לא ראינו חיפושי מאגרי נפט על בסיס AI. לא ראינו באמת התחום החיים האוטונומיים מתרומם כתוצאה מזה. ואנחנו נראה את זה בשנים הקרובות. ואז למעשה אנחנו נראה הרבה יותר אפליקציות, ואנחנו כנראה נראה גם חברות שיבנו מובילות בתחום ה-AI. כרגע אנחנו מדברים על החברותם, חוץ מ-NVIDIA, שהיא בונת התשתית באמצעות הצ'יפים, ורוצה להגיע גם להיות חברה שמספקת שירותי AI. כמובן יש את מייקרוסופט וגוגל ואמזון ומטה, והם כולם גם רצים לאותו כיוון, אבל יכול להיות, וזה לא מן הנמנע, שנראה גם חברות שהן פיור פליי AI, שעדיין נמצאים בשלב של סטארט-אפ. זאת אומרת, אתה אומר לא להתרשם כל כך ממוצרים כמו קופיילוט של מייקרוסופט וסיילספורס שמשלבת יכולות של ג'ן AI שמאפשרות לתת הרבה יותר שירות ללקוחות באמצעות הרבה פחות אנשים. אתה לא חושב שכבר בטווח קרוב אנחנו נוכל לראות השפעות של ג'ן AI על כך שאולי צריך פחות עובדים למשרות מסוימות, וכל התחזיות של החלפת האדם בידי המכונה בתחום הזה דווקא כן התממשו בקרוב. אתה רואה את זה איפשהו? אני רואה, קודם כל, צריך לחזור קצת אחורה, מה שקרה גם לפני מגפת הקורונה וגם אחרי. הכלכלה העולמית סובלת בעיה רצינית של מחסור כוח אדם איכותי. יש ביקוש יתר לעובדים, והייתה תופעה בתקופת קורונה שהרבה מאוד אנשים יצאו ולא רצו לעבוד, ורצו לעבוד בפרילנסר. העולם סובל מהמחסור בעובדים, אז גם חלק מהמשרות ייעלמו, ייווצרו משרות חדשות, וראינו זה בכל טכנולוגיה שהיא משבשת. ראינו את זה במעבר מסוס לרכב, ראינו את זה בתעשיית טקסטיל, בתעשיית פלדה,
בכל תעשיות אחרות. אני חושב שבסופו של דבר, מה שאפשר ללמוד מהטכנולוגיה משבשת, יש החלפה של הובלה. יכול להיות שנראה חברות חדשות שלא שמענו עליהן. יכול להיות שהחברות קיימות התחזקו. יכול להיות שיהיה ביקוש לחלק מהעובדים ירד, אבל לבצר ביקוש לעובדים חדשים. בסופו של דבר, אנשים צריכים להיות כמובן עם אצבע על הדופק ולהיות ערניים לשינויים, אבל שינויים תמיד קורים, ואני חושב זה היופי, זה למעשה מה שדוחף את הכלכלה וההתקדמות האנושות קדימה. כמה זמן עוד לדעתך יימשך שלב בניית התשתית הזה, ועד כמה NVIDIA יכולה להמשיך להוביל אותו, או שאנחנו נראה AMD בזמן האחרון עולה עוד ועוד לכותרות? האמת, כתבתי עליהם עוד בשנת 2018, שהם יצאו, התחילו לחרוג הראו שסימנים ראשונים שהם לא רוצים להישאר מספר 2, וכבר אז התחילו להיות שיפורים שהבשילו משהו כמו לפני 4-5 שנים, ואז גם ראינו את המניה מזנקת, היא ירדה, היא שוב עלתה. אתה יכול לתת לנו קצת איפה עומדת AMD בתחרות הזאת? וגם אם אתה יכול לומר משהו על אינטל, שאולי המניית השבבים הרצינית היחידה שלא ממש, היא עלתה, אבל לא זינקה כמו מניות שבבים אחרות של ציוד בדיקות, של ציוד ייצור, מרוול, קיידנס, כל מיני חברות כאלה שגם נהנות ממהפכת הג'ן AI. אז אתה יכול לעשות איזושהי מפה כזאת של מי נהנה ולמה, ומי יכול אולי בהמשך ליהנות? כן. אז אם אנחנו נשארים בתחום השבבים, בתחום של בניית התשתיות AI, יש למעשה ב-AI אפשר לחלק את זה לשני נושאים מרכזיים, לשני תחומים מרכזיים. תחום אחד זה בניית המודלים ואימון של המודלים, מה שנקרא טריינינג של המודלים מההתחלה, ואחר כך שימוש באותם מודלים לצורך הסקת מסקנות, מה שנקרא אינפרנס. בתחום הטריינינג, NVIDIA אין לה תחרות. NVIDIA... וגם לא תהיה לה בעתיד הנראה לעין? אי אפשר לדעת. אני חושב שבסוף אין תחום בלי תחרות. בסוף כל תחום שהוא צומח והוא גדול מספיק, תחרות נכנסת. בסופו של דבר יש לנו שני... אפשר להשוות וזולה קצת למה שקרה עם... או אפילו עם אפל. בואו נתחיל עם אייפון. אפל המציאו את הקטגוריה של סמארטפונים. בהתחלה הם היו די לבד ונכנסה תחרות. התחרות הייתה יותר חלשה, אבל אם אנחנו נסתכל על שוק הסמארטפונים, שזה למעשה כל הטלפונים עכשיו, אפל חולשים על משהו כמו 10-15% מהשוק. זאת אומרת, נתק שוק שם מאוד קטן. מצד שני, זה העשירון העליון. העשירון העליון שמשתמשים באפל, וזה מאפשר להם גריפת רווחים מאוד מאוד גבוהים. למעשה, כל הרווחים שבתעשיית הסמארטפונים מגיע לאפל. כל ה-90% הנותרים נשארים בלי רווח. חברות הסיניות, בעיקר חברות הסיניות, אבל גם סמסונג וחברות אחרות. ואותו דבר אפשר לראות גם עם טסלה, מול כל השאר. וטסלה התחילה את הקטגוריה של רכבים חשמליים, אבל היא עכשיו כבר לא מובילה בזה. בארצות הברית מובילה, אבל בישראל אני חושב ש-80% מהמחירות של רכב חשמלי זה לא טסלה. זה רכבים סינים, בעיקר BYD, אבל לא רק. אבל בסופו של דבר, אותו דבר יקרה גם עם צ'יפים לבינה מלאכותית. NVIDIA יכול להיות שהיא תישאר בליגה העליונה, אבל בסופו של דבר התחרות תדביק את הפער, ואנחנו נראה גם פתרונות אולי פחות טובים, אבל הרבה יותר זולים. עכשיו, לא כל אחד צריך פתרון הכי טוב, רוב האנשים ארגונים, אנשים פרטיים, מעדיפים פתרון יותר זול. אז בסופו של דבר זה מה שיקרה כנראה. לגבי AMD, הם באמת שחקן באינפרנס, שחקן רציני מאוד. הייתי מציין עוד חברה אחת שהיא לא אינטל, זה אמזון. אמזון קנו חברת אנפורנה של ויקטור ויליאמס, חברה ישראלית, ועל בסיס זה פיתחו צ'יפ שנקרא גרביטון, צ'יפ לדאטה סנטר, והם שחקן מתעורר, שחקן חדש בתחום הצ'יפים של בינה מלאכותית. הייתי עוקב על זה בקפידה, כי יכול להיות שאנחנו נשמע על אמזון לא רק מזווית של אי-קומרס או ענן, גם בתור חברת הצ'יפים של בינה מלאכותית. לגבי אינטל. אינטל בגדול פספסו את המהפכה של הדאטה סנטר, של הבינה מלאכותית. זו חברה שהשקיעה
הרבה פחות מאחרים, ואיבדה את ההובלה שלה בשוק השבבים. לחברות שהם למעשה פאונדר, שהם מייצרים שבבים לאחרים. חברות TSMC וסמסונג בחטיבת השבבים שלה, וחברות גלובל פאונדרי. כרגע אינטל עושה כל מאמצים כדי לחזור ולהיות שחקן משמעותי, ולמצוא את התחום שלה. אבל בינתיים, כשאנחנו מדברים על צ'יפים של AI, מה עם הבנה? הבנה זה סטארט-אפ. אני לא יודע לדבר על הסטארט-אפים, עד כמה זה יכול להשפיע. יכול להיות שיצא מזה משהו, כמו נתתי דוגמה של אנפורנה, שנרכשה על ידי אמזון ויצאה הצלחה גדולה. אבל בסופו של דבר... הבנה נרכשה על ידי אינטל וכבר משיקה כמה צ'יפים מוצלחים, נכון ש... זה עדיין רחוק מלאיים על, או לגרד איזשהו איום על, על NVIDIA, אבל זה לא איזשהו מקום שבו לאינטל יש איזשהו פוטנציאל, בזכות הצ'יפים של הבנה, להצטרף לגל של החברות שנהנות מפריחה? יכול להיות, יכול להיות. אבל אם מי יגידו, אני חושב שבסופו של דבר בצ'יפים, במיוחד בצ'יפים, יש יתרון לגודל. Mm-hmm. היתרון לגודל זה נושא מאוד מאוד משמעותי. כמה צ'יפים אתה מייצר, כשאתה מייצר את הפנימית או חיצונית, רוב החברות מייצרות את זה ב-TSMC, וזה נותן יתרון משמעותי מאוד בייצור. אינטל עד לאחרונה ניסתה לעשות הכל לבד. זה אסטרטגיה שעובדת בשוק שאתה מונופול ויכול לקבוע מחירים. אבל כשיש לך תחרות ואתה מנסה לעבוד במפעלים שלך, שלא בהכרח הכי יעילים ומתאימים לטכנולוגיה שאפשר לעשות לסקייל אפ, זה לא בהכרח יעבוד. אבל אני מאחל להם בהצלחה ונעקוב אחרי ההתפתחות שלהם בתחום. בוא נתקדם קצת לדבר על ענקיות הטק ומה הן עושות כרגע בזירת ה-Gen AI. ומה, איך אתה חושב וזה יכול... לדחוף אותן קדימה, הם רובן עכשיו חזרו לשיא שלהן, כולל אמזון שהזכרת לפני רגע. טוב, בסופו של דבר, אנחנו, בתחום, מה שמאפיין תחום הטכנולוגיה, זה יתרון לגודל. החברות הן גלובליות, החברות הן פונות למאות מיליונים ומיליארדים של משתמשי קצה, וככל שאתה יותר גדול, אתה יותר יעיל, אתה יכול לספק שירות בעלויות יותר נמוכות, ביעילות יותר טובה, וזאת הסיבה שלמעשה 70% מההשקעות ב-AI מגיעות מ-3-4 חברות גדולות. זה, כמו שאמרתי, זה גוגל, מייקרוסופט, אמזון, גוגל ומטה. האם זה ישתנה בעתיד? קשה מאוד לדעת. אם מסתכלים על התקדמות ב-AI, אז כמובן החברה מתקדמת ביתר זה מייקרוסופט, כולם מקימים את ChatGPT ו... באמת התמזל מזלם, הם הגיעו הם מחזיקים עכשיו ביד באפליקציה הכי נפוצה של AI, ואפליקציה שעובדת אמיתית, צברה המון משתמשים, ומייקרוסופט נהנית מזה מאוד. כמובן, אם תצליח לעשות אינטגרציה, שהם כבר עושים זה עם קופיילוט, לתוך שאר המוצרים של מייקרוסופט, זה יקדם מאוד את מייקרוסופט, ויאפשר להם לשמור על מובילות שם בשוק התוכנה הארגונית. אם אנחנו נסתכל לחברות אחרות, יש את אמזון, שהיא, אפשר להגיד, היא הייתה חלוצת תחום הענן, אבל היא קצת איבדה את הנתח שוק לטובת מייקרוסופט, בעיקר במגזר הארגוני. יש את גוגל שמנסה להתקדם, אבל יחסית עושה את זה בצורה איטית. ויש את אפל שהיא נמצאת בפיגור די רציני ב-AI. דרך כלל, איפה רואים את זה? אפשר להסתכל כמה פעמים החברה מזכירה את המילה AI בשיחת ועידה האחרונה. אני חושב שמייקרוסופט הזכירו זה 60 פעם. וואו. גוגל או אמזון באזור 30. וואו. כמה פעמים אפל הזכירה? 6. שש פעמים דיברה על AI. עכשיו, אני חושב שאפל היא צריכה להתעורר. זו חברה שהיא... משתמשת ב-AI, אני מניח, למכשירים שלה, באקוסיסטם שלה, אבל בסופו של דבר הם צריכים להשקיע הרבה יותר כדי להביא את זה ל-use cases יותר רציניים. יכול להיות ש... אתה אומר פה משהו שלא חשבתי עליו קודם. יכול להיות שאיטיות, אם אתה מסכים עם ההגדרה הזאת, בהשתלבות של אפל,
בנושא של ג'ן AI, יכול לגרום לכך שהחברה אחרי פריחה מאוד מאוד מתמשכת עכשיו, היא תחלש באיזושהי צורה, אנחנו נראה איזושהי צניחה, לפחות בערך האופן שבו השוק מתמחר אותה. אנחנו נראה צניחה כמו שטסלה חוותה, טסלה לדעתי חוותה צניחה של יותר מ-50% מהסי, לא? כן, קודם כל אם אנחנו מדברים על התחומים שהם קשורים לחומרה, הם הרבה יותר פגיעים מחדשנות ומזוזות בשוק מאשר חברת תוכנה. חברת אפל זה חברת חומרה, היא מוכרת טלפונים. בעיקר האייפונים זה רוב המכירות שלהם. תחום שוק הסמארטפונים לא צומח כבר הרבה שנים. הוא לא צומח קרוב לעשור. עכשיו, אפל הם כן הצליחו להגדיל בשוליים נתח שלהם, כמו שאמרתי, בעשירון העליון, אבל עדיין מסתכלים על הקצב הצמיחה של אפל, הוא חד ספרתי, לפעמים נמוך, לפעמים גבוה, אבל הוא לא היה דו ספרתי הרבה שנים. למעט שנים בודדות, אין שם צמיחה גבוהה. בסופו של יום, מישהו לא הולך קדימה, הולך אחורה, ולא מן הנמנע שבאיזשהו שלב נתחיל לראות גם דעיכה. במחירות של אייפונים, כי פשוט כל השוק הוא כבר די רבוי. לאפל מנסים לעבור למודל עסקי של מנויים, ובערך רבע עד 30% מהביזנס שלה מגיע מהכנסות מהשירות. פעילות למעשה מהמנויים שכל אחד ממשתמשי אייפון משלם, על שימוש בענן ועל שימוש בחנות האפליקציות ועל כל דברים אחרים. וזה פעילות שהיא עם רווחיות מאוד מאוד גבוהה, אבל זה עדיין נתח קטן מהביזנס יחסית. אז להגיד אם אנחנו נראה צניחה, אני לא יודע, זה מאוד מאוד תלוי בשוק. אני חושב שבטסלה הרבה מאוד בעיות, בטסלה זה בעיות שהן self-inflicted. זה התחיל מהסיפור של רכישת טוויטר, ו... תראה, זה קשור לאישיות של המנכ״ל, שהוא איש גאון, אבל הוא אישיות ששנויה במחלוקת. אז יכול להיות שמפה מגיע חלק מירידת ערך. ואני חושב שטסלה, בראייה ארוכת הטווח, יש לה סיכוי לא קטן להגיע למקום שאפל הגיעה אליו בתחום הסמארטפונים, בשוק הרכב חשמלי הוא שוק הרבה יותר גדול משוק הסמארטפונים. אז... גם אם הם יהיו ב10% הטובים ביותר, הגבוהים ביותר, או הבטיחו לעצמם מונופול בשוק הרכבים החשמליים בארצות הברית, כשהרכבים סינים, המכירה שלהם בארצות הברית תיאסר, זה ייתן להם הרבה מאוד מנוע, מקום לצמיחה עתידית, וכמובן יוביל להצפת ערך ולשווי שוק יותר גבוה. מה שעוד רציתי לשאול אותך, זה שאתה מסתכל על ה... בוא נמשיך עם הענקיות הטק ונבדוק במה הן מתמקדות היום מעבר ל-AI. אתה יכול להמשיך כמובן להתייחס בתשובה ל-AI אם זה רלוונטי. הייתה תקופה עכשיו די ארוכה, שבה, זאת אומרת, אמרת מראש שזה יקרה וזה קורה אכן, שהחברות מתמקדות יותר בהתייעלות ובהגדלת שורת הרווח. עד כמה הן מצליחות בזה? ענקיות ואחרות, עד כמה הן מצליחות בזה, ועד כמה אתה עוד חושב שהטרנד הזה יימשך לפני שהם ייתנו שוב גז במו"פ, מוצרים חדשים, התרחבות, M&A, שוב רכישת סטארט-אפים, ודברים שיותר מזכירים את העשור הקודם מבחינת ההתפוצצות של טכנולוגיות והתלהבות. אוקיי. אז קודם כל, אנחנו ראינו גל של התייעלות בעקבות הירידה בשוק המניות, בעיקר מניות הטכנולוגיה לפני שנתיים, ב-22, עם זינוק במחירי נפט והסלמה גיאופוליטית ועלייה באינפלציה ועלת הריבית בעיקר. זה השפיע לרעת השווים של החברות. המכפילים ירדו, מניות ירדו כתוצאה מכך. לא בהכרח הייתה האטה ניכרת בחלק מהחברות מפיית שיעורי צמיחה, אבל בחלק זה גם קרה. החברות היו מאוד מאוד מהירות כדי להתייעל. ראינו כמה סבבים של התייעלות, ראינו סבב פעלים בתחילת 2023, שבסופו של דבר נתן קפיצה למניות הטכנולוגיה. אבל בסופו של דבר, כשמסתכלים על טכנולוגיה, מה שמעניין את המשקיעים זה צמיחה.
צמיחה, אבל במקביל לרפיות, וזה מבדיל את בין המצב הנוכחי של הגאות לבין הגאות בשנת 2000. Mm-hmm. בשנת 2000 אף אחד לא חשב על רפיות, כן. והרפיות הייתה מינורית, ועכשיו הדגש על רפיות הוא מאוד חזק. עכשיו, חזק מה שעוד... מדי? מה? אולי חזק מדי? לא יודע אם זה חזק מדי. בסופו של דבר החברה צריכה להשקיע בחדשנות ולהשקיע במו"פ כדי להביא את המוצרים חדשים. וזה קורה. אנחנו רואים שהחברות לא מורידות את הרגל מהגז. מה שכן קורה, וזה מאוד מאוד חשוב גם לנושא של AI, כשחושבים על בינה מלאכותית, חושבים בעיקר על use cases למשתמשים, אבל זה לא פחות חשוב, אפילו אולי בשלב הזה זה יותר חשוב לחברות עצמם, מפיית התייעלות פנימית. כן. כשאתה יכול לעשות אוטומציה להרבה מאוד תהליכים שגרתיים, וזה קורה בכל התחומים. זה קורה בכתיבת המסמכים, זה קורה בכתיבת המסמכים הרשמיים, בזימון פגישות, בתהליכי פיתוח קוד, שזה מאוד מאוד חשוב. אחת מההתקדמויות גדולות מאוד של ChatGPT, זה הנגשת יכולת לכתוב קוד לאנשים שלא בנויים לזה. כן. זה לא סוד שמחסור הגדול ביותר בכוח אדם זה מתכנתים. וזה נשאר, זה היה ונשאר ויהיה עוד יותר גרוע בעתיד. ויכולת להעביר את היכולת הזה לאנשים מן המניין, לאנשים שלא למדו הנדסת תכנות או הנדסת תוכנה, זה אמור לשפר משמעותית את היעילות של החברות ולהוריד את מבנה ההוצאות. כן. וזה, אני חושב, המהפכה האמיתית בתחום ה-AI. בוא נדבר קצת על הישראליות, לאו דווקא עם AI. מה קורה שם? עד כמה הן מושפעות מהמלחמה, מסיבות נוספות? מה הסיבה לזה שהן עדיין לא מתאוששות כמו החיות שלהן בארצות הברית? אתה יכול לדבר באופן כללי על הדבר הזה, בערך איזה 20 פלוס מינוס של חברות ישראליות שנסחרות טכנולוגיות פרופר, וגם באופן ספציפי. עכשיו, לגבי מלחמה, אנחנו באמת ראינו תגובת יתר של משקיעים, גם על חברות ישראליות, גם על אלה שנסחרות בנסדק. המניות תקנו מהר מאוד. כן. אנשים הבינו מהר מאוד שיש פה פער גדול בין... החברות הן לא נמצאות בישראל, והחברות גם יודעות לעבוד גם בתנאים מאוד מאוד קשים של מלחמה, שבחלק מהחברות 10% ו-20% מכוח אדם נקראו למילואים, כן. ונלחמו בחזית ועדיין ממשיכים, אבל עדיין חברות, בעיקר חברות טכנולוגיה, אני חושב שזה ב-DNA שלהם, הן יודעות, הן הרבה יותר agile מה שנקרא, כן. הרבה יותר זריזות ומגיבות לשינויים, וראינו גם הרבה מאוד תרומה לקהילה, בתרומה למשק מצד החברות הישראליות. ויקס זה דוגמה מצוינת לזה, מנדי זה דוגמה מצוינת. הרבה מאוד חברות התגייסו ונרתמו לעזור למשק, וזה אני חושב אומר הרבה מאוד על האיכות ההייטק הישראלי. אם אתה מסתכל על מאזן הכוחות, אתה מסתכל על הנסיבות שבהן פועלות החברות הישראליות, כמו שאמרת, ואם אתה מסתכל על הדיווחים שכבר יש, אתה חושב שאנחנו לקראת איזושהי פריצה מעלה? אם נסתכל בעונת הדוחות האחרונה, וראינו עליות יפות בחודשים האחרונים וגם מתחילת השנה, בחלק מהמקרים, בהרבה מאוד מקרים, אנחנו ראינו כבר מימושים, התחלנו לראות מימושים, גם כשהדוחות היו מצוינים. אפשר לתת דוגמה של חברת פאלו אלטו שפרסמו דוחות טובים, או חברת סנטינל וואן, עוד חברת סייבר צומחת מאוד, שנתנה תחזית בצפי ומנה ירדה חזק. הרבה מאוד מימושים כתוצאה למעשה מסגירת הפער בין ציפיות למציאות. כן. זאת אומרת, אם הצפי לצמיחה מסוימת, אבל המשקיעים תמיד רוצים להיות יותר, והחברה לא מספקת את היותר הזה, אז המניה יורדת. אני חושב שכמו כל דבר, יש הזדמנויות. לפעמים השווי מתנתק מהשווי כלכלי, לפעמים הוא מתנתק בצד ההפוך. וצריך להסתכל על חברות שיודעות לצמוח לאור זמן, שיש להם שווקים גדולים, שיש להם פוטנציאל שוק עצום.
גם ב-AI וגם בדברים אחרים. בסייבר זה תחום מאוד מאוד צומח וחזק מאוד. עדיין? וכנראה יהיה הרבה יותר עדיין? חזק. כן, כן, בוודאי. דרך אגב... הוא לא נפגע מהמלחמה באיזושהי דרך? התדמית הוא... של ישראל? סיבה אחרת? אני לא חושב. דווקא בטכנולוגיה, בניגוד להרבה מאוד תחומים אחרים, שבאמת יצאו כל מיני קריאות אנטי-ישראליות, וראינו על זה לא מעט דוגמאות, בטכנולוגיה אני חושב כמעט ביוצא מן הכלל, ההנהלות של החברות יצאו עם הכרזות לתמיכה של ישראל. בחלק מהמקרים זה יותר בולט, בחלק פחות, אבל עדיין אני חושב שכולם מבינים את החשיבות של טכנולוגיה, טכנולוגיה ישראלית. סייבר זה חלק בלתי נפרד מהכלכלה הישראלית, זה צמח מתוך המלחמה, מתוך מערכת הביטחון, וזה עדיין משרת במידה רבה, גם בישראל וגם בחול, את האינטרסים של מערכת ביטחון, עקיפת חוק ודברים כאלה, או רגולציה למשל, שרגולציה רק הולכת ומחמירה. אני חושב ש-AI נותן מקום לצמיחה נוספת, כי מה שקורה זה כמה דברים. קודם כל, AI זה יכול לעבוד גם נגדך. כשכותבים קוד על בסיס הזה, קוד פתוח, ומשתמשים בצ'אט GPT, אתה לא יודע מה נכנס לך בתוך השאילתה שלך. אפשר להחזריק קוד זדוני, ואז למעשה כל התוכנה תהיה פגומה. אז צריך לבדוק את זה יותר בקפדנות. אתה אומר במילים אחרות שהג'ן AI ו-AI פותח פתח... זה יוצר הרבה מאוד פריסות, לעוד, כן. לעוד, דווקא להתגברות הצורך בחברות הסייבר ובשירותים שלהם. זאת אומרת, אתה אופטימי. נכון, mm-hmm. נכון, נכון. מה עם התעשיות הביטחוניות, אלביט וחברותיה? תראה, אלביט, אני פחות מכיר את אלביט, אבל אם אנחנו מדברים על התעשייה הביטחונית, ובאלביט זה מאוד מאוד בולט, יש צורך אמיתי להגדלת תקציבי ביטחון בכל העולם. נכון. זה התחיל לפני מלחמה באוקראינה. רואים את זה הרבה באירופה כבר, ממש חייבים, מעלים את ה... את זה נדמה לי ל2-3% מה-GDP. הם היו מתחת ל... התקן של נאטו דורש לפחות 2% ההשקעה מ-GDP בביטחון. אף מדינה באירופה, למעט הזה 2-3 מדינות, לא עומדת בזה. עכשיו, כשטראמפ יצא מרחזה עוד לפני, לא לקחו אותו ברצינות, אבל עם המלחמה באוקראינה, כמובן לקחים את זה יותר ברצינות. עדיין הבעיה היא, זה יכולת ייצור. זה קיבולת ייצור. היא לא מתאימה לדרישות. לאירופה אין מספיק יכולת לייצור תחמושת. לישראל אין מספיק יכולת לייצור תחמושת. אני אומר, התחמושת מדבר על דברים בסיסיים, על פגזים, על טנקים, על דברים שהם מה שנקרא מוצרים מתקלים של מלחמה. כן. רואים באוקראינה רחפנים זהירים. כל תורת המלחמה משתנה מאוד. ואני חושב מה שראינו באוקראינה, התגלגל אחר כך למה שקרה בשביל אוקטובר, ואנחנו נראה כנראה זה עוד יותר, כי המלחמה היא הופכת להיות כמו קלאוד, או AI, שנותן כלים לכל אחד מהאנשים הרגילים להיות פתאום מתכנתים גדולים. Mm-hmm. אותו דבר קורה גם עם תורת הלחימה והטרור. כי אם פעם טרור זה היה ברמה של סכין או נשק חם, עכשיו עם היכולות הטכנולוגיים היותר מתקדמות, אפשר להגיע אולי בעוד כמה שנים לייצר פצצת אטום בגרש. וזה זה נורא מפחיד. אני מקווה שלא נגיע לזה בקרוב. אבל איך אתה רואה את השינויים הטכנולוגיים האלה והפוטנציאל הזה משפיעים על התעשיות הביטחוניות הישראליות ובכלל ועל השווקים? תראה, בסופו של דבר, יש כמה קונספציה של מלחמה. יש קונספציה של מלחמה חכמה, של צבא קטן וחכם. בסופו של דבר, צריך גם להשתמש, צריך למצוא איזון בין הטכנולוגיה ולחימה בפועל. בסופו של דבר, כמו שראינו גם, ראינו זו במלחמה בעזה, אין תחליף לעבודה בשטח. אין תכלית לפעילות קרקעית. אתה יכול לקבל הרבה מאוד מידע באמצעות טכנולוגיה, אבל בסופו של דבר אתה צריך להגיע לדאטה, ודאטה לפעמים אין לך נגישות.
אז אותו דבר קורה במלחמות וקורה בכל דבר אחר. טכנולוגיה זה כלי. טכנולוגיה זה לא יוצר משהו אם אתה לא יודע להגדיר את המשימה, אם אתה לא יודע להזין את הנתונים, ואם אתה לא יודע מה אתה רוצה. בסופו של דבר זאת הדילמה הכי גדולה. לא רק גם במלחמה וגם בשלום ובכל משימה אחרת. אתה צריך לדעת מה אתה רוצה, כן. אתה צריך לאן אתה רוצה להגיע, ואיך אתה רוצה להגיע, ומה הנתונים שיש לך ברשותך. שאלה אולי אחרונה, בהמשך לזה שדיברנו עכשיו על המלחמה, באוקראינה, בישראל, המלחמה שאולי תהיה בטיוואן, גורמים... מקווה שלא. נתפלל, כן. אז רציתי לשאול אותך על גורמי מקרו, כמו מלחמות וגורמים נוספים. לשאול אותך, מה כרגע נחשב בעיני האנליסטים והשחקנים בשוק ההון כגורם שיכול, שעליו אולי מסתכלים באיזשהו חשש, גורם שיכול להיות מאיים על המשך של צמיחה, יכול לגרום לאיזושהי קריסה של השוק, איזשהו... לעודד תיקון עמוק. כמו שראינו ב-2022, השוק באמת עבר מימוש מאוד רציני. זה היה כביכול לרקע של מלחמה באוקראינה, אבל זאת לא הסיבה. החברות לא נפגעו ממלחמה באוקראינה, הם כן נפגעו מהגורמים שהובילה להם, שזה עלייה באינפלציה וגישה אגרסיבית של הפט עם עלת הריבית. כן. הריבית משחקת תפקיד מאוד מאוד מרכזית. ככל שהריבית תהיה יותר גבוהה, זה משפיע גם על תאבון המשקיעים לסיכון, זה משפיע על אבלואציות של חברות הטכנולוגיה, שהן חברות שמקבלות מכפילים גבוהים בעיקר בעולם של הכסף החינמי, וזה משפיע גם על נכנות לקחת פרויקטים, להשקיע בפרויקטים, לקחת סיכונים ולהתקדם מעלה. אני חושב שמלחמה יוצרת גם הזדמנויות, אבל שאלה למי? כי מדינה שמלחמה מתנהלת בשטחה, לא ממש נהנית מזה, כן? יש פה הרס של ההון האנושי, יש הרס כלכלי, יש לחצים אינפלציוניים, התקציב, פריצת תקציב וכל מיני דברים הלא נעימים. אני מקווה שאנחנו לא נגיע למצב של מלחמה כוללת. בינתיים, מדינת ישראל, אני חושב שהצלחנו, גם הכלכלה היא התבררה מאוד מאוד חסינה, כן. אבל גם הצלחנו למגר את זה ולא להיסחף למערכה הרבה יותר כואבת ממה שאנחנו רואים כרגע, מצדנו. האם זה יעצור פה? אני לא יודע. אני מקווה שימצא פתרון כלשהו, אבל אני לא פוליטיקאי, אני לא רוצה לדבר פוליטיקה. באופן כללי, אם אתה מסתכל על מלחמה מבחוץ, זה הזדמנות לחברות שמעורבות מהן, מספקות להם נשק או מספקות להם טכנולוגיה, וממלחמות, זה חשוב מאוד להגיד, ממלחמות, מכל הערס ואובדן ערך, יוצאות גם טכנולוגיות מהפכניות. כי מלחמה היא משמשת זרס לחדשנות. כי אתה חייב לחשוב מהר, אתה חייב להגיב מהר ולחשוב מחוץ לקופסה. כי אם אתה לא עושה את זה, וראינו את זה בישראל במלוא הכוח, הרבה מאוד חדשנות, הרבה מאוד תגובה מהירה, והרבה מאוד יוזמה אישית. בסופו של דבר, הטכנולוגיה, it's all about people, it's all about entrepreneurship. מה דעתך על גורמי המקרו האחרים, כמו הריבית, אינפלציה, מהבחינה הזאת, מה לדעתך נמצא כרגע, מאיים או מבטיח לגבי ההמשך. שוב, אם מתחבר למה שדיברנו בתחילת השיחה, העובדה שהשוק כבר הולך ימינה, זה שהיא תקופה מסוימת, סביב השיאים של, של כל המדדים, ובאמת יחסית לתקופות בעבר, באמת קשה לראות, קשה לנחש של, לאן הולכים. מצד אחד יש תחושה שהשוק רוצה לעלות, מצד שני, אין הרבה גורמים מפחידים ברקע, בפרט אחרי שראינו שהמשברים האחרונים שהיו, לא גרמו, הביאו לקריסת השוק. כן, המשברים דווקא יצרו הזדמנויות, כי משבר קורונה שהתחיל בצורה מאוד מאיימת, בסוף זה פתח דרך להתקדמות טכנולוגית לכיוון של ענן, ואותו דבר גם ב-22 ו-23 עם ההתקדמות של AI.
בסופו של דבר, שוק כמו שהוא עולה, הוא יכול גם לרדת. זה די ברור. אבל אם אנחנו מחפשים רקע של מקרו, אז אינפלציה היא גורם סיכון, אבל עכשיו אני חושב שאנחנו צריכים לפחד יותר מהדפלציה, כי התחלנו לראות פה התנתנות בלחצים אינפלציוניים, ובסופו של דבר המשבר, הוא לא נוצר כתוצאה מאינפלציה. הוא נוצר כתוצאה מהדפלציה. ירידת מחירים, זה אומר שהחברות חותכות השקעות, מפטרות אנשים, לאנשים יש פחות כסף לבזבז, ואז למעשה הכלכלה נעצרת. כן. זה סיכון של ממש, ואני חושב שזאת הסיבה שטכנולוגיה מתפקדת יותר טוב, כי טכנולוגיה עד עכשיו התברר כמשהו שהוא יותר חסין מקרו. Mm-hmm. עכשיו, בסופו של דבר, אתה לא יכול לברוח מזה אם אתה כבר שוק. רואים את זה בגוגל. גוגל במשבר 2008, או משבר 2002, הם עברו בלי פגע, כי הפרסום דיגיטלי היה נתח קטן מהשוק. כשהתחיל האטה כלכלית ב-2022, הפעילות שלו נפגעה מאוד. כי גוגל למעשה זה כל שוק הפרסום דיגיטלי, זה גוגל ופייסבוק. ויכול להיות שאנחנו נראה תחרות. בתחומים ששוק חדירה יחסית נמוך, והשוק הפוטנציאל שוק הוא אמיתי, אפשר לצפות להמשך הצמיחה. עכשיו שוב, זה גם עניין של מכפילים. בסופו של המכפילים זה קשור לריבי, זה קשור לסנטימנט המשקיעים, זה קשור לרמת הפחד של המשקיעים ואלטרנטיבות. אבל בסופו של דבר, כשאנחנו נסתכל אחורה, תמיד יש חברות שמתקדמות, תמיד יש מניות שעולות, גם בתוך המשבר, וצריך לחפש את המניות האלה. בכל המצב נתון. תודה רבה לך, סרגי, שהתארחת כאן בגוגל פור סטארט-אפס, בקריאטור סטודיו, ובפודקאסט לפרק את הטק. היה ממש כיף לדבר איתך, כרגיל, ותודה ובהצלחה לכולנו. תודה רבה, הזדמנות.